היה יהודי אחד, קראו לו רבי שבתאי כורך ספרים. זה היה צדיק הזה, הוא לא היה נהנה מאנשים. מה היה התפקיד שלו? כורך ספרים. אתה מביא לו ספרים ישנים, הוא כורך אותם. למה? שיחזיק לך הרבה זמן. זה עכשיו ספר כזה כרוך, מחזיק 20 שנה, 30 שנה. לאן ילך? עשו לו חורים, ברוך השם שמו לו דבק, יש לו כוח. זה ספרים לא כורכים, אין להם כוח. זה היה העבודה שלו, כורך ספרים. מי זה היה מרוויח כסף? שבוע אחד, אף אחד לא בא אליו. לא היה פרנסה. מתקרב שבת. אשתו אומרת לו, בעלי היקר, עוד לא עשית קניות לשבת. אומר לה, אשתי, נגיד לך את האמת, אין לי מה לעשות קניות. אומרת לו, אז מה נעשה בשבת? אמר לה, צום. מה הבעיה? אין, אני לא יכול. אמרה לו, אולי אני מבקש מהשכני? אמר לה, תזהרי. אני בחיים שלי לא לקחתי כסף מהשכני. רבי שבתאי קיבל על עצמו, לא לוקח כלום מבני אדם. יש לי ברכה, אין לי, לא נוגע. יום שישי קם בבוקר, אין כסף. אשתו אמרה לו, מה עושים? אמרה לה, לא עושים כלום. אני הולך לבית הכנסת, את תזהרי. שלא תלכי לשכנים, תדפקי, תשבי להם שמה ויתנו לך משהו. כלום. אמרת לו, בעלי, אבל מה אני אעשה? השכנות יראו שלא עולה עשן מהערובה שלנו. אמר, תקחי סמרטוט, תזרקי אותו בפנים. תדליקי אותו, יצא עשן. יחשבו, את מבשלת. בינתיים, נכנס שבת. הבעל שם טוב, רבי ישראל, הבעל שם טוב, היה יושב עם התלמידים שלו, אצלו בבית היה עושים שבת. כל הערב שבת הוא רק צוחק. צוחק, מבסוט. הרב, מה יש לך? אני לא יכול לספר לכם. הרב, מה יש לך? לא יכול לספר לכם. עד שעה 4 לפנות בוקר. הבעל שם טוב שמח. אמרו לו, הרב, מה קרה? אמר, מוצא שבת, אני אספר לכם. יצא שבת, עשו הבדלה. אמר, בואו איתי לבית של רבי שבתאי כורך ספרים. הלכו אצלו לבית, מסכן, ראה את הרב, התעלף. אומר לו, הרב, מה, למה באת אליי? הרב אמר לו, תספר לנו את האמת. מה עשית אתמול בערב? הוא מסכן, התחיל להילחץ. חיללתי שבת. הרב, תסלח לי, לא ידעתי שזה אסור. הרב אמר לו, תספר לנו בדיוק מה עשית אתמול. אמר לו, הרב, תקשיב. אני לא נהנה מאנשים, לא לוקח כלום מבני אדם. יום שישי אתמול הלכתי לבית כנסת, אמרתי לאשתי, אל תבקשי מאף אחד כלום. אני חוזר אחרי תפילת ערבית, כל הבית שלנו מלא נרות. אני מריח דגים, מריח בשר, פותח את הדלת, זה מהבית שלי הריח, הכל ערוך, הכל מסודר. אמרתי, אני שוחט אותה. אני ביקשתי ממנה לא לבקש כסף מאף אחד. מאיפה קנתה? אומרת, עצבנתי? אמרתי, שבת. אני לא אשחט אותה עכשיו, לא בשבת. אסור בשבת. נכנסתי לבית, הוא אומר, אני רוצה לשיר. שלום עליכם, מלאכי השרת. יוצא לי שלום עליכם, מלאכי חבלה. זהו. אמר לי, אשתו, אני לא יכול להתאפק. תגידי לי את האמת, ממי לקחת כסף? אמרה לו, בעלי, מה זה משנה? יום שבת היום. נאכל, נשתה, מוצא שבת, נדבר על הכל. אמר לה, שום מוצא שבת. עכשיו, אני לא שר לך לא אשת חיל ולא כלום. אולי בסימן שאלה, אשת חיל, מי ימצא? למה אני אעלים אותך? תגידי לי עכשיו, מאיפה לקחת את הכל? אמרה לו, בעלי, מה יש לך? השם צדיק. השם נתן לנו. יאללה, תאכל, תשתה. שום תאכל, שום תשתה. מאיפה לקחת כסף? אמרה לו, בעלי, אני אגיד לך את האמת. אחרי שהלכת לבית הכנסת, היה משעמם לי בבית. מה עשיתי? לקחתי חולצה, הכנסתי אותה לתוך התנור. עכשיו יוצא עשן. אמרתי, בטח כולם חושבים שאני מבשלת. אמרתי, מה אני אעשה בינתיים? בינתיים אני אסדר את הארונות. יש גברים במיוחד, צריכים להיות חכמים. לפעמים מגיע ונשאר בבית, אשתו השאירה לו רשימת משימות. תעשה מכונת כביסה, תעשה כלים, אולי תכין צהריים, הוא יודע. היא חוזרת ב-12 או ב-1 מהעבודה, מוצאת את בעלה מול המכונת כביסה. מה עשית? מה, כתבת לי תפעיל מכונה. מה עושה אחד? הכניס את המכונה, עומד ליד עד שתסיים, זהו. הדליק אותה, שהמכונה עומדת שעתיים, זהו.
תעשה בינתיים כלים, תבשל, לא, מה אני עושה עכשיו? כביסה, ככה מחכה לה כל היום. שכן אין להם שכל. ראיתי פעם מישהו מחמם קומקום, עומד ליד הקומקום. מה, אתה מעודד אותו? מה כאילו אתה חושב? כמה זמן לוקח לקומקום? 5 דקות? אתה יכול לקרוא כמה מזמורי תהילים. אתה יכול לפנות דברים. לא, הוא ליד הקומקום, מעודד אותו. מחכה לו עם הכוס של הקפה. נו, ויש כאלה טיפשים, לוחצים על הכפתור, חושבים זה עוזר. צדיק, לחצת על הכפתור, תלך הביתה. מתי תחזור? תשמע תלת. תבוא, תחמם כמו המים. היא אומרת לו, אני אמרתי לעצמי, אין לי מה לעשות היום. אני אוציא את הבגדים מהארון, אני אסדר אותם. היא מוציאה את הבגדים, היא מצאה ג'קט ישן. אמא שלה נתנה לה פעם. היה לו כפתורים, כמו נראה חיקוי יש היום, כמו של כסף כזה. אז היא חלומות, נשים יש להם הרבה חלומות, אז היא אמרה לעצמה, מה היה קורה אם זה כסף אמיתי? אבל איך היא תדע אם זה כסף אמיתי? היא לא יודעת. היום כתוב 925, אבל פעם היה כתוב, איך יודעים? היא פירקה את הכפתורים, במקום שעמד לה, לאן היא הלכה? לצורף. מה הסתבר? כסף אמיתי. הסתבח שמו קיבלה כסף, עשתה קניות. איך שהוא שמע ככה, אמר תודה לשם. עשה קידוש, שעה רוקד מסביב לשולחן. עשה מוציא לחם, שעה רקד מסביב לשולחן. אכל מהדג, עוד שעה. עד איזה שעה הוא נשאר ככה? עד 4 לפנות בוקר. מרוב שהוא שמח. אמר לו הבעל שם טוב, תדע לך שאתמול לא כעסת והתאפקת ורקדת ושמחת עם אשתך, אפילו הקדוש ברוך הוא רקד איתך. עד 4 לפנות בוקר. לכן השם שלח אותי להגיד לך, הם היו בני 90. השנה יוולד לכם בן. מי נולד להם? הרב הגאון הקדוש, הצדיק, רבי ישראל מקוזניץ. אדם קדוש מאוד. רק בגלל שהם ילדו אותו, שהם היו מבוגרים, ההורים שלו, הוא היה אדם חלש. הם ילדו אותו בגיל 90. למה כל זה? אדם שמח. אדם לא יכעס בשבת.